רבותיי, אני אומר לך, באמת, אסתטיק סנטר זה פשוט מקום מדהים. אני אומר לכם, תוך כדי שאני עושה לי את הציפורניים, הדוקטור לפטר את הציפורן, לאור סדוק, לכל בעיות הרגליים, ולא רק, גם להסרת שיער בלייזר, זה שמואל דורני ואשתו רינה, שמטפלת בנשים, כל האסתטיקה, מהראש ועד הרגליים, מה שנקרא, תרתי משמע, הראש זה הפאות, הרגליים זה כל הטיפול, ותוך כדי, פשוט שמעון ממלא אותי באימון אישי, בתעצומות נפש חיוביות, בקואוצ'ינג, וגם אני מחזיר לו, אתה יכול. אם אתה חושב להצליח במשהו, אדוני היקר, אתה דוחה את זה למחר, סביר להניח שאתה לא תעשה את זה מחר. תעשה היום, תחשוב טוב, אבל תצא לדרך, תצליח. ההצלחה היא לפתחך, רק לך זה. אסתטיק סנטר.